נסכם בקצרה את השיחה בליקוטי שיחות חלק ט"ז ויקל ב'. השיחה מדברת בנוגע לסיום מסכת חגיגה. אמר רבי אבהו, אמר רבי אלעזר, תלמידי חכמים אין אור של גיהנום שולטת בהן, קל וחומר מסלמנדרה. מה סלמנדרה? זה שרץ תמה שתולדת אש היא אסך מדמה. מי שסך מהדם שלה אין אור שולטת בו, האש לא נוגעת בו. תלמידי חכמים שכל גופן אש, דכתיב הלא כל דבריי כאש נאום השם, על אחת כמה וכמה. ממשיך ריש לקיש ואומר, אין אור של גיהנום שולטת בפושעי ישראל, קל וחומר ממזבח הזהב. מה מזבח הזהב שאין עליו אלא כעובי דינר זהב? כמה שנים אין האור שולטת בו? המזבח הרי מקטירים עליו קטורת כל יום, ובכל אופן האש לא נתפסת בו וזה נשאר מזבח הזהב. פושעי ישראל שמלאים מצוות כרימון, כדכתיב כפלח הרימון רקתך, ריקנים שבך על אחת כמה וכמה. עד כאן דברי חכמינו בסיום מסכת חגיגה, בהמשך לדין שכל הכלים שהיו במקדש היו טעונים טבילה, מלבד המזבחות אין מזבח הנחושת ואין מזבח הזהב. בדברי חכמינו אלו יש כמה דברים דורשים ביור. דבר ראשון, מדוע זקוקים תלמידי חכמים לקל וחומר נפרד? הקל וחומר ממזבח הזהב, אם הוא תקף ביחס לפושעי ישראל, בוודאי שהוא תקף ביחס לתלמידי חכמים. אם אנחנו לומדים על פושעי ישראל שהציפוי מגן עליהם, המצוות מגינות עליהם, בוודאי שגם תלמידי חכמים, מדוע צריכים בכלל עוד קל וחומר מסלמנדרה בנוגע לתלמידי חכמים? שאלה נוספת, מאחר שמדובר בשתי הממרות על בעלי עבירות, כי הרי שניהם מוצאים את עצמם בגיהנום, מדוע הם נקראים תלמידי חכמים והם נקראים פושעי ישראל? שאלה שלישית, מדוע הדברים מובאים דווקא במסכת חגיגה שמתעסקת בנוגע למזבחות, שהקשר הוא קשר קלוש, ולא במסכת עירובין, ששם המסכת מדברת באריכות, כל הסוגיה מתעסקת בעניינים של עולם הבא, גן עדן והפכו גיהנום? מדוע זה מובא כאן במסכת חגיגה לכאורה שלא במקומו? זה מובא בדרך אגב. ביור הדברים, בקשר של יהודי לקדוש ברוך הוא יש הבדל מהותי בין הקשר הנעשה באמצעות לימוד תורה לקשר שנעשה בקיום המצוות. בלימוד התורה האדם נעשה ייחוד נפלא שאין ייחוד כמו. התורה הרי זה אורייתא וקודש בריך הוא כול אחד, שאדם לומד תורה ומבין את זה בשכלו, הוא והקדוש ברוך הוא נעשים חד, מציאות אחת, הוא מתייחד עם הקדוש ברוך. בקיום המצוות שאדם מקיים הוא נעשה מרכבה להשם, הוא מבטל כל איבר ממנו להשם, אבל הוא לא מתייחד בייחוד. ייחוד והאחדות זה בלימוד תורה, כי אורייתא וקודש בריך הוא כול אחד, המצוות נמשלו רק לאיברים. זה ההבדל בין המאמר הראשון של רבי אבהו למאמר של ריש לקיש. המאמר של רבי אבהו מתעסק בתלמידי חכמים שיש בהם את מעלת התורה, ולכן גופן אש, הם מאוחדים בתכלית עם התורה ואלוקות, לכן מדגישים את זה גופן אש, ולכן הם נלמדים קל וחומר מסלמנדרה שהיא עצמה גם תולדת אש. אנחנו רוצים לדבר שמדובר פה על תלמידי חכמים שכל עניינם זה תורה, וגם אם הם נכשלו במשהו זה כתוצאה מלימוד תורה, לא למדו תורה באופן הרצוי, נהיה פה איזה משהו שנולד מהאש, מהאופן איך שהם למדו את התורה. ריש לקיש לעומתו מדבר על אותם יהודים שהמעלה שלהם זה מצוות, הם מלאים מצוות בלבד, זה לא הגוף שלהם, הגוף שלהם זה משהו אחר, הם ממלאים את עצמם במעשים טובים אבל זה לא המהות שלהם, לכן הם נלמדים מקל וחומר ממזבח הזהב שגם הוא רק מצופה זהב ולא עשוי זהב. זה הרי ריקנים שבישראל, הם לא עשויים מאש מתורה, הם מצפים את עצמם במעשים טובים, ובכל אופן הציפוי הזה כבר מגן עליהם שהאור של הגיהנום לא שולטת בהם.
ולכן הסוג הראשון נקרא תלמידי חכמים, כי מדובר פה על אדם שעוסק בתורה ומאוחד עם התורה, אבל מכיוון שהוא נמצא בעולם הזה, קרה לו איזה כישלון חד פעמי, ויצא ממנו איזה שרץ, יצא משהו לא טוב. אסור לבזות אותו ולקרוא לו פושע ישראל, חס ושלום. זה אדם שכל היום משתדל ללמוד תורה ולהתאחד, אבל העולם הזה יכול לבלבל גם תלמידי חכמים. וגם אם יש בידו איזה עבירה, הוא עדיין נקרא תלמיד חכם. כדברי חכמנו, תלמיד חכם ששרח, לא מבזים אותו בפרסיה, הוא נשאר תלמיד חכם. שני העניינים הללו יש גם במשכן ובמקדש. יש במשכן ובמקדש מקום השראת השכינה, זה הארון, שם היה השראת השכינה בפנימיות ובאופן של ייחוד. מקום הארון אינו מן המידה. המקום הגשמי מתאחד עם הלמעלה מן המקום, וזה נהפך למציאות אחת. עניין שני שהיה במשכן ובמקדש, בית להשם מוכן להקריב קורבנות. מקימים את המשכן מדברים גשמיים. כל העניין של הקורבנות זה לברר ולזכח את כל הדברים התחתונים הגשמיים, כמו מצוות. ולכן מצינו במדרשים הפרדה בין הארון למשכן. הארון הוא אכסניה לתורה, והמשכן באופן כללי הוא אכסניה לעצמי ממש. הארון והמשכן מייצגים שני צדדים בהשראת השכינה בישראל, באמצעות תורה איחוד ובאמצעות מצוות ובירור העולם מרכבה וביטול. וכפי שלמדנו מתניה, המהות של התורה זה אורייתא וקודשא בריך הוא כל אחד. המצוות נקראים איברים. מה זה איבר? האיבר לא מתאחד עם הנפש, האיבר שומע לנפש, הוא בטל לנפש, אבל הוא לא מתאחד איתו ממש. וזה הסיבה שצריכים את שני סוגי העבודה. כי תכלית הבריאה היא הרי שעצמותו יתברך ישרה כאן למטה, בעולם התחתון. אז צריכים על זה שתי עבודות. התורה ממשיכה את עצמותו. התורה שהיא מאוחדת עם השם באחדות גמורה, כל אחד היא ממשיכה את עצמותו. המצוות שמתעסקים בדברים גשמיים, הם מורידים את ההמשכה לעולם, למציאות של העולם, למציאות הגשמית. התורה אחרי הכל זה נשאר חוכמה אלוקית. אתה ממשיך ונוגע בעצמותו, כל אחד, אבל זה לא נמשך עד העולם הזה הגשמי. מצוות מורידים עד למטה. ולכן שתי הממרות האלו נאמרים דווקא בסיום מסכת חגיגה ולא בעירובין. כי הסוגיה כאן זה בנוגע לציפוי המזבחות. והתוכן של שתי הממרות שנדע שחטא אצל יהודי, בין אם הוא תלמיד חכם ואפילו אם הוא פושע ישראל, זה רק ציפוי. המהות של יהודי זה טוב וקדושה. ומביאים לכאן את שתי הממרות, כי גם במשכן יש סוג יהודים שעיקר עניינם זה תורה, או בזמן שלומדים תורה, ואז אתה בבחינת אהרון התורה, או בזמן שאתה מתעסק במצוות ובבירור העולם, שאז אתה בגדר משכן, ולכן בתלמוד זה מובא כשתי ממרות, ללמד אותנו שזה העבודה של יהודי, תורה ומצוות, איחוד וביטול ובירור, וזיכוך העולם, לעשות לו יתברך דירה בתחתונים.